שלום רב, כאן דוקטור אורלב לוי ניסנבוים, והיום נדבר על מצבי צבירה. אני מניח שחלקכם, אולי אפילו כולכם, שמע את המושג מצבי צבירה, ואפילו יש סיכוי גדול מאוד שלמדתם את הנושא הזה בבית ספר, גם אם לא הייתם באיזושהי מגמה של ביולוגיה, כימיה, פיזיקה. עדיין גם בכיתות היותר נמוכות מדברים על מצבי צבירה, כן? ואני מניח שיודעים כידע כללי מוצק, נוזל, גז. ננסה היום להבין אותם ברמה של חומר, ברמה של כימיה. מבחינת ארגון הידע שלנו אנחנו כאן, כן? פתחנו את הקורס, דיברנו מעט על חומרים טהורים, על מולקולות, זוכרים? על יסודות, על תרכובות. בהמשך נדבר על תערובות, כרגע אנחנו כאן על מצבי צבירה. נציין מראש שיש עוד איזשהו מצב צבירה אחד פלזמה, אנחנו לא מתייחסים אליו כאן בקורס, הוא יותר מצב של קו התפר בין כימיה לבין פיזיקה, רק הזכרנו שהוא קיים. אז כאשר אנחנו מדברים על מצב צבירה, כן, אנחנו מדברים על מצב של צבר של חלקיקים, לא על חלקיק אחד, על צבר של חלקיקים, מתוך הבנה שכבר דיברנו עליה שהחומר עצמו עשוי מאטומים. אתם זוכרים את מטאפורת הדוכן גלידה והיסודות השונות, הטעמים והאטום שהוא היחידה הקטנה ביותר שאני יכול לקחת מאותו טעם, טעם וניל וטעם שוקולד. ולחומר יש גם מסה, מבחינתנו, סליחה, מסה היא משקל, ולחומר גם יש צורה, והצורה שלו משתנה כאשר הוא בצבר, כאשר יש לי הרבה חלקיקים מאותו חומר, ולכן הוא גם יש לו משקל מסוים, אבל גם תופס מקום לחומר הזה שאנחנו מדברים עליו. ועל השאלה שאני שואל כאן, ואתם רואים גם את התשובה שלה, עליה, מה לא תופס מקום? ריק, נכון. ריק או וקום לא תופס מקום, כי ריק זה היעדר חומר, זה כשאין לי חומר, אז אני בריק. אז אמרנו שחומר בנוי מחלקיקים, וכאשר יש לי חומר, אני יכול לדבר על צבר של חומרים, כאשר אין לי חומר, אני יכול לדבר על ריק או על וקום. ועכשיו אני חייב לשתף ככה, אולי בבדיחת קרש קטנטנה כזו, ממש בדיחת קרש, על אותו אחד שהגיע עם שערה אחת לספר, והספר שאל אותו איך הוא רוצה את התסרוקת שלו, את התספורת שלו, אז הוא אמר, תעשה אותי פרוע. אני יודע שהבדיחה הזאת לא מצחיקה, אבל משערה אחת אתה לא יכול לעשות פרוע, כשם שמאטום אחד או מיסוד אחד, אני לא יכול לדבר על צבר של חלקיקים, אני לא יכול לדבר על מצב צבירה. רק כאשר יש לי כמות גדולה, אפילו גדולה מאוד של חלקיקים, אני יכול לדבר על מצב צבירה, כן? אז על פי הגדרה אתם רואים פה שמצב צבירה זה תכונה של החומר, אבל של צבר של חלקיקים, אני לא יכול לקבוע מצב צבירה לאטום בודד, אפילו לא לאטומים בודדים. תראו מצב שאני מנסה לתאר את המחרוזת לפי פנינה אחת בלבד. אני לא יכול. אני גם לא יכול לתאר מחרוזת משלוש פנינים או חמש פנינים. אני אוכל לתאר מחרוזת מאוסף של פנינים שהסתדרו במעגל מסוים, נניח שקוטרו גדול מקוטר הצוואר שלי למשל, רק אז אני אוכל לתת לכם לדמיין כיצד נראית המחרוזת. אני לא יכול בפחות מזה. דבר נוסף, בשביל לתאר את מה שאנחנו הולכים עכשיו לעבור במפגש הנוכחי, במצגת הנוכחית, נצטרך לדבר על 3 רמות של הבנה ברמת הכימיה. קודם כל ניתן להם שמות, אחר כך נסביר אותם. רמה מקרוסקופית, מקרו זה הגדול, רמה מיקרוסקופית, מיקרו זה הקטן, ורמת הסמל, כיצד אני מסמל חומרים או מולקולות או חומרים כימיים. אז בואו נעבור אחד אחד ונתייחס בדוגמאות שלנו למשל למים. מדוע? כי כולם מכירים מה זה מים.
מגיל 0 אנחנו שומעים את המילה מים. יש לנו אינטואיציה מאוד מאוד גדולה להגדיר מה הם מים, אולי אפילו מה הם מולקולות של מים. מים אגב, או החומר שעוד מעט ניתן לו את הסמל שלו, H2O, H2O, זו המולקולה היחידה בטבע שאנחנו מוצאים אותה על פני כדור הארץ בשלושה מצבי צבירה מבלי, כלומר, ככה, as is, מבלי שעשינו דבר, מבלי ששינינו דבר, ממש ככה על פני כדור הארץ. אז בואו נסתכל עכשיו וננסה להבין מהי רמת המקרוסקופית, מיקרוסקופית ורמת הסמל. רמה מקרוסקופית זה מה שאני יכול לתאר את החומר, כשאני מתאר אותו בחושים שלי, בראייה שלי, בטעם שלי, בריח שלי, במגע שלי, במישוש שלי. מים הם חסרי צבע, אני יכול להגיד אולי מים שהם שקופים. למים אין טעם, למרות שלפעמים אנחנו מרגישים מים שהם טעימים לנו יותר, טעימים לנו פחות, זה לא המים. זה הרבה פעמים מולקולות מלח שיש במים. תסתכלו, הרי אנחנו שותים מים מינרליים, מים עם מלחים. אז זה הטעם שלהם. אני נוגע במים, יכולים להיות רטובים למגע, אני נוגע בקרח, הוא יכול להיות קר למגע, כן? הוא יכול להיות בצורה של קובייה, הוא יכול להיות בצורה של כל דבר של תבנית שבה יצקתי את המים, שמיצקתי אותם לקרח, כן? אני יכול לגעת בטמפרטורה שלהם. אז כל דבר שאני מתאר בחוש שלי, כן? בחושים שלי, זוהי הרמה המקרוסקופית. כאשר אני נכנס לרמה המיקרוסקופית, אני עדיין מתאר את זה במילים, אבל פה אני מתאר את מה שהתרחש ברמה של החלקיקים של החומר, סוגי החלקיקים, סוגי החומר, איזה קשרים מתקיימים בתוך החומר, בין החלקיקים השונים, כיצד הם זזים, נעים. אנחנו נדבר על הקשרים הללו, נדבר עליהם הרבה. זוהי הרמה המיקרוסקופית, ולבסוף נדבר על הסמל, הסמל בשפת הכימאים. אז הנה ה-H2O, הסמל הזה קשור קצת למשהו שכבר למדנו במערכה המחזורית, שיש לנו אטומים שונים, יסודות שונים, אז הנה המים, זה ההידרוג'ן, זה המימן, והנה ה-O, זה האוקסיג'ן, זה החמצן, וגם דיברנו על מספר קטן ומספר גדול, נכון? מספר קטן, H2, זה אומר שהמספר הקטן מתייחס למה שלפניו, כמובן באנגלית משמאל לימין, יש לי שני H'ים, שני אטומי מימן ואטום חמצן אחד. ועוד מעט נדבר על הסוגריים הקטנטנים פה שאתם רואים S, קיצור של סוליד, כי החומר המסוים שאתם רואים כאן זה קוביות קרח שהם בעצם מים, והמים בקרח הם במצב צבירה מוצק. אז אני מסמל את המים בסמל מסוים, שהוא סמל שידוע לכל הכימאים. מוסכמה, כיצד אני כותב את מולקולת המים. למה זה חשוב? כי בצורה שכזו אני יכול לכתוב את המולקולה של הסוכר ושל המלח ושל הפניצילין ושל כל תרופה אחרת בעולם. וכך, ברגע שכתבתי אותה בצורה מדויקת, גם אחרים בעולם יוכלו לדעת מה אופייה של המולקולה, ממה היא בנויה. אני יכול כמובן גם לסרטט איזשהו גרף, סרטוט, דיאגרמה, כן? שיתאר לי למשל את שינוי מצבי הצבירה כפונקציה של הטמפרטורה, נדבר על זה. כיצד המולקולה בנויה, מה המרחקים בין המימן לחמצן. זה הכל מתאר לי את רמת הסמל. מפה אנחנו עוברים לנושא המרכזי שלנו, מתוך הבנה שיש לנו 3 רמות, רמה מקרוסקופית, מיקרוסקופית וסמל, לשאול איזה מצבי צבירה קיימים בטבע. אז יש לנו 3 מצבי צבירה. אתם רואים את המוצק או solid S, או הנוזל או הליקוויד L, או הגז, גז גם באנגלית G. אמרנו שיש גם פלזמה, לא נתייחס אליה בקורס שלנו. ואם נסתכל, לנסות ולהבין את מצבי הצבירה, אז נניח יש פה בתמונה אותו מספר נקודות כחולות בכל אחד ממצבי הצבירה. נניח, אנחנו יכולים לראות 2-3 דברים רק ממבט על התמונה. שככל שאני מתקדם יותר לכיוון הגז, נראה כאילו הנקודות יותר קרובות אחת לשנייה, יותר צמודות אחת לשנייה, זה גם נכון. ככל שאני מתקרב לכיוון הגז, הן כאילו מרוחקות יותר אחת מהשנייה. הן גם תופסות יותר מקום בגז, תופסות פחות מקום במוצק. הנוזל תראו שהוא בין לבין, המולקולות קרובות אחת לשנייה, אבל לא קרובות כמו מולקולות
גז, אז יש פה עניין של נפח, יש פה עניין של מרחק בין המולקולות, יש גם עניין של תנועת המולקולות, יש פה גם עניין של התנועה האקראית של המולקולות, כי במוצק, מאחר והן כל כך צמודות אחת לשנייה, התנועה שלהן גם לא יכולה להיות כל כך מרוחקת, זה לא שזה מולקולה אחת פתאום נודדת לה ממקום אחד למקום אחר. כל המולקולות בטבע זזות, אבל אין פה מעבר כל כך קיצוני, בעוד שבגז המולקולה שנמצאת כרגע בתחתית הכלי יכולה בתוך שבריר שנייה להיות מחוץ לכלי. מדוע? מדוע היא? כי כל מולקולה זזה, אז גם היא זזה ובמקרה היא פרצה החוצה. נסתכל עכשיו, נעבור על שלושת הרמות, ואני עדיין מתייחס למים כי קל אינטואיטיבית להסביר את זה. אז ברמה המקרוסקופית, קוביית הקרח נשארת קוביית קרח. כל זמן שהיא תישאר קרח, היא תישאר בצורה המקורית שלה. וזה לא משנה אם זה היה קובייה או לבבות, יש לנו כזאת תבנית בבית של הילדים שהם מקפיאים מים בכל מיני צורות, בכוכב, בעיגול, בלב. זה נחמד, זה משעשע, אז היא תישאר, היא תשמור על הצורה שלה במצב צבירה של המוצק, כך היא מקובעת. ואם נסתכל איך זה קורה מבחינה חלקיקית, אז הם מאוד מאוד קרובים אחד לשני. נריץ אותם כרגע, אני אנמיך, ונסתכל עכשיו, יש תנועה, אבל היא מאוד מאוד איטית. ועכשיו נראה איזה כדורים בצבע מעט שונה, והם נשארים כל הזמן באותו מקום. זהו, זה לא אומר שהם לא זזים, הם זזים, אבל תנועה מאוד מאוד מינימליסטית, ובסך הכל הצורה הכוללת של כל הדמיה שאתם רואים פה נשארת קבועה. אוקיי. אז זה היה תצפית ברמה המקרוסקופית, מתוך הבנה שקוביית הקרח שומרת על הצורה שלה. היא מוצקה, היא סוליד, והמולקולות המים, כל עיגול כזה, תאר מולקולת מים אחת, כן? נמצאות מאוד מאוד קרוב אחת לשנייה, יש ביניהם קשר, הקשר הוא חזק, הוא לא מונע תנועה הרמטית. יש פה תנועה של חלקיקים, יש תנועה תמידית כל הזמן של רטט, של תנודה, אבל התנועה הזאת מוגבלת, התנועה הזאת קצרה מאוד. המולקולות לא נעות מהותית מצד אחד של המוצק, של הצורה המרחבית לצד שני. האם המים יכולים לשנות את צורתם? בוודאי שכן, כן. ברגע שהם ימסו, הם ישנו את הצורה שלהם. עכשיו בואו נסתכל על אותה דמיה רק במצב צבירה של נוזל. הפעם אני אפעיל את הסרטון ואתם תסתכלו פה על שתי הנקודות האפורות הללו. אוקיי, רגע ננמיך. בסדר, זה יתחיל לרוץ, ושימו לב שדרגות החופש כאן יותר גדולות. זה לא שמולקולות המים לא מחזיקות אחת את השנייה, בוודאי שכן, אבל יש לי פה תנועתיות יותר גדולה. אנחנו נזכיר את התנועתיות הזאת כשנדבר למשל על נניח פטל, כאשר אני שם אותו בתוך כוס מים, אפילו אם אני לא ארבב, לאט לאט המים יהפכו להיות מתוקים יותר ואדומים יותר. בזכות אותה תנועה, זוהי כמה תנועות שמאפיינות מולקולות. נזכיר אולי את התנועה הוויברציונית, זוהי ויברציה, כן, תנועתיות, כן. ויש לנו גם תנועה של רוטציה, של מעגליות, רוטציונית. אז הנה, אנחנו ממש רואים את התנועתיות הזאת של המולקולות ואת הקשרים שלהם עם המולקולות בסביבה שלהן, שמאפשרת להם את התנועה שלהם במרחב. אוקיי? אז ככה, האם מים יכולים לשנות את צורתם? בוודאי שכן, כן? במצב צבירה של נוזל, מולקולות המים אומנם נמצאות קרוב זו לזו, וכמובן ביניהם יש קשרים, בסדר? אבל התנודות פה, יש פה יותר דרגות חופש, קיימת תנועה של סיבוב, זו התנועה הרוטציונית, ויש פה גם תנועה של תנודה, זו התנועה הוויברציונית, ושתי התנועות הללו, ויברציות ורוטציות, מאפשרות למים, למולקולות המים, כן, להחליף את המיקום שלהם. וכך גם הצורה הכללית של החומר משתנה. אם אמרנו מקודם על קוביית הקרח שנשארת כקוביית קרח, אז כאן מים בהחלט מתנזלים, משנים את צורתם. אז בואו נסתכל על משולש מצבי הצבירה שלנו. בואו נסתכל קודם כל על מצבי הצבירה הבסיסיים, הנה המוצק סוליד, הנוזל ליקוויד והגז גז, אוקיי? בואו נתאר, נתחיל כרגע מהמוצק לנוזל לגז, נתאר את זה בכיווניות מסוימת.
אני לוקח קוביית קרח, היא מוצקה כמובן, אני יכול להתיך אותה. התכה היא שינוי מצב צבירה ממוצק לנוזל. התכתי את קוביית הקרח, עכשיו היא הפכה להיות מים, אוקיי? אני יכול להמשיך לחמם, וליצור עיבוי ולהפוך את הנוזל לגז. אז התהליך הזה הוא תהליך שבו הענקתי עוד ועוד אנרגיה למערכת. במונחים פשוטים חיממתי את המערכת, לקחתי קוביית קרח, חיממתי אותה, הענקתי אנרגיה למערכת, התכתי את קוביית הקרח. עכשיו אותו חומר H2O קפוא הפך להיות H2O נוזלי, המשכתי לחמם אותו, המשכתי להעניק אנרגיה למערכת, עכשיו אני מאדה את המים והם הופכים להיות אדי מים או גז. בואו נעשה עכשיו תהליך הפוך. עכשיו אני אקח אנרגיה מהמערכת, אני אקרר את המערכת, אז את הגז אני אוכל לעבות עיבוי לנוזל. זה בדיוק מה שקורה במזגן. המזגן אצלנו בבית, במכונית, מעבה את הגז, את הנוזלים שיש בתוך האוויר. זה בדיוק הטפטוף של המים שיש מתחת לרכב שלנו ביום חם שהפעלנו את המזגן. זה הטפטוף של המים שיוצא מהמזגן בבית שלנו. עיבתי את המים באוויר, או עיבתי את הגז והפכתי אותו לנוזל, המשכתי לקרר, כן? ואז יצרתי, בתהליך שנקרא קיפאון, יצרתי התמצקות, מיצקתי, הפכתי את הנוזל למוצק, והחזרתי אותו להיות סוליד. אבל יש לנו עוד שני תהליכים פה שדילגתי עליהם. התהליך שבו מוצק יכול להפוך ישירות לגז, תהליך נדיר אבל קורה, ולהפך שגז יכול להפוך להיות מוצק ישירות. שימו לב, ללא המסלול של מוצק נוזל גז, אלא מסלול עוקף. אז ממוצק לגז ישירות נקרא תהליך של המראה או סובלימציה, כן? ממש תהליך של מעבר של פאזה, ממוצק ישירות לגז, כאשר הוא מדלג על המצב הנוזלי, והפוך מכך, מגז למוצק, זהו תהליך של ריבוץ, הוא רובץ, הוא יושב. אז הנה לכם בדיוק אותו מסלול, כן, ממוצק לנוזל לגז עם אותם מושגים, והנה הענקה של אנרגיה שהולכת ועולה. ועל השאלה מה אפשר לעשות בכדי להעביר חומר ממצב צבירה אחד למשנהו, בוודאי. אנחנו יכולים לעשות שינוי פיזיקלי. שינוי פיזיקלי זה שינוי שלא משנה את החומר עצמו, הוא לא משנה את מהותו של החומר, הוא רק משנה את מצב הצבירה שלו. למשל, כמו שתיארתי ממש עכשיו, אני משנה את הטמפרטורה במערכת, אני משנה את האנרגיה שאני מעניק למערכת, נותן, לוקח, מעלה טמפרטורה או מוריד טמפרטורה, וכן אני יכול גם לעשות את זה על ידי שינוי לחץ חיצוני. גם שינוי טמפרטורה וגם שינוי לחץ הם שינויים פיזיקליים ולא כימיים. מדוע? כי זה לא שינויים שמשנים לי את המולקולה של החומר, הם רק משנים את מצב הצבירה. אוקיי? עכשיו בואו נראה דבר שהוא מעניין. כאשר אני יוצר מעבר כזה בין מצבי צבירה, יש לי איזשהו רגע, לפעמים רגע קטן, מזערי, שבו באותו חלון זמן יש לי אולי יותר ממצב צבירה אחד. אז בואו נסתכל כיצד זה קורה, אבל לפני זה אולי נזכיר משהו מעניין, שגם בבית הדברים האלה קורים, למשל, כשאנחנו רוצים נניח להמיס חפיסת שוקולד במיקרוגל, או אפילו על התנור, או אפילו על בן מרי. אנחנו שמים אותו, וברגע מסוים יש לי גם שוקולד מוצק וגם שוקולד נוזלי. למשל, אני לוקח קוביית קרח, כן? לפעמים אנשים מקפיאים דברים מסוימים, אני רוצה להפשיר אותו, אז ברגע מסוים יש לי גם קרח וגם מים, ממש באותו רגע. אוקיי, אז בואו נסתכל על הגרף הזה, שיתאר לנו בדיוק את אותם נקודות. הנה הגרף, הנה עליית הטמפרטורה, ככל שאני מתקדם מעלה יותר, ימינה יותר, ככה הטמפרטורה עולה, ואז גם אני מעניק את האנרגיה. כמובן הבלתי תלוי זוהי הטמפרטורה, זה הציר הבלתי תלוי, הטמפרטורה, אני קובע אותו, כן, חוקרת קובעים אותו, והתלוי זה האנרגיה, היא מושפעת מכמות הטמפרטורה, ככל שהעליתי את הטמפרטורה, ככה האנרגיה עולה,
ומה אני רואה? הנה המוצק שלי, כן? הענקתי עוד ועוד טמפרטורה. בשלב מסוים, כאשר הגעתי לטמפרטורת ההיתוך, באותו רגע משהו מאוד מאוד מוזר קרה פה. באותו אזור בדיוק, יש לי גם מוצק וגם נוזל. אני ממשיך להעלות את הטמפרטורה. נכון שככל שאני מעלה את הטמפרטורה יש לי יותר מהמרכיב הנוזלי ופחות מהמרכיב המוצק, אבל נראה כאילו האנרגיה לא ממשיכה לעלות. מדוע? כי הטמפרטורה שאני משתמש בה, שאני מעלה אותה, שאני מעניק למערכת, מושקעת באנרגיה שיש בין אותם חלקיקים שיוצרים את החומר. אז אני כאן, בנקודה הזו יש לי רק מוצק, ממשיך להעלות את הטמפרטורה. הטמפרטורה הזאת ניתנת על ידי הפיכה של המוצק לנוזל. בדיוק בנקודה, בקו התפר בין החום לכחול, בדיוק בנקודה הזו כבר כל המוצק הפך לנוזל, והנה עכשיו אני בקו הכחול, כולו נוזל. ונקודה נוספת, עם אותה התמודדות, אני נמצא כאן, בנקודה הזו שבה הגעתי לטמפרטורת הרתיחה, אני ממשיך פה, כל החומר שלי הוא כרגע הוא נוזל, אבל לא גזי, אני ממשיך להעניק אנרגיה, לאט לאט כמות הגז מתחילה לעלות, עד לנקודה הזו של הכחול אדום, שכל החומר הפך להיות גז. אז הנה הנקודה שבה יש לי, הפכתי ממוצק לנוזל. אם אני הופך ממוצק לנוזל, היא נקודת התחה. אבל זה בדיוק אותו גרף גם שישמש אותי בהורדת טמפרטורה. אז אני יוצר התמצקות. אותו דבר, אם אני מתקדם עם הגרף ימינה, אני מעניק אנרגיה, מעלה טמפרטורה, מעניק אנרגיה, אבל הפוך, שמאלה, אני מוריד טמפרטורה, מוריד אנרגיה, אז התמצקות, ואותו דבר כאן, בקו הנוסף, מצד אחד רתיחה מנוזל לגז, מצד שני התאבות מגז לנוזל. אז עכשיו אנחנו הולכים לענות על השאלה מה ההבדל בין אידוי, רתיחה ונידוף. יש פה הבדל סמנטי בהגדרה שלנו, כן? ובעיקר ההבדל הסמנטי, כן, הוא בין רתיחה לנידוף. מדוע? כי אידוי זה התהליך הכללי. ראינו כבר את האידוי שלנו, נכון? ראינו אותו. אמרנו שבאידוי אנחנו עוברים מנוזל לגז, נכון? ראיתם את זה כאן, נכון? הנה האידוי שלנו מנוזל לגז. הנוזל מתאדה לגז. אז אני חוזר לנקודה שבה אנחנו עמדנו כאן. אידוי זה באופן כללי המעבר מנוזל לגז. לפני שאני ממשיך עם אותו שקף, דמיינו מצב שנפלה איזה טיפת מים בחדר שלכם על הרצפה, וכולנו יודעים הרי שטמפרטורת הרתיחה של מים היא 100 מעלות. אז נכון, בשביל שאותה טיפת מים שנפלה על הרצפה תהפוך לגז, היא צריכה לרתוח ב-100 מעלות. אבל האומנם זה כך? תבואו בעוד שעה, בעוד שעתיים לאותו חדר בדיוק, מחר תחזרו לאותו חדר, האומנם תהיה טיפה של מים על הרצפה? בוודאי שלא, בוודאי שלא. המים בכל זאת התאדו, הפכו מנוזל לגז. אבל הם התאדו לא בטמפרטורת הרתיחה שלהם, כי בחדר בסך הכל היה 20 מעלות, 30 מעלות ביום חם, 40 מעלות ביום חם, לא יותר מזה. אז כאשר נוזל הופך לגז מתחת לטמפרטורת הרתיחה שלו, נקרא לזה נידוף. אם זה מעל טמפרטורת הרתיחה, בוודאי שהוא רתח. בהקשר של מים, אם אני שם סיר על האש והגעתי ל-100 מעלות, המים התאדו כתוצאה מרתיחה. אבל אם השארתי את אותו סיר בדיוק במטבח, ונסעתי עכשיו לחופשה, לחודשיים. כשאני אחזור יהיה מים בסיר? בוודאי שלא. האם המים האלה הורתחו? בוודאי שלא. בכל זאת הם שינו מצב צבירה מנוזל לגז, בכל זאת הם התאדו, אבל הם התאדו מתחת לטמפרטורת הרתיחה, ולכן הם התנדפו. נראה עכשיו שאלה אחת או שתיים ברמה פרקטית של מה שראינו. אז הנה החץ שלנו שמתאר את שלושת מצבי הצבירה, את המוצק, את הנוזל ואת הגז. והנה טמפרטורת ההיתוך, אמרנו בין המוצק לנוזל, וטמפרטורת הרתיחה בין הנוזל לגז. כאשר המקרא בצד שמאל הוא מאוד מאוד אינטואיטיבי אחרי מה שלמדנו. מתחת לטמפרטורת ההיתוך אנחנו מדברים על חומר שהוא מוצק. מעל טמפרטורת הרתיחה זה גז, ובין שניהם, בין טמפרטורת ההיתוך לרתיחה, זהו נוזל. בואו נראה את השאלה הבאה. השאלה היא, מה מצב הצבירה של ברזל בטמפרטורת החדר?
קודם כל זוהי עובדה שטמפרטורת החדר, או אולי אפילו אקסיומה מדעית, טמפרטורת החדר היא 25 מעלות צלזיוס. זה נכון שחדרים שונים בעולם יש להם טמפרטורה שונה, כן? סביר להניח שטמפרטורת החדר במדבר סהרה שונה מטמפרטורת החדר בסיביר. הגיוני. ולכן יש מוסכמה, אקסיומה, סטנדרט מדעי שקבע שטמפרטורת החדר היא 25 מעלות. אז השאלה היא מה מצב הצבירה של ברזל בטמפרטורת החדר ב-25 מעלות, ואפילו מוסיפים פה את הנתונים. מהי טמפרטורת ההיתוך, כלומר ממוצק לנוזל, ומה טמפרטורת הרתיחה, מנוזל לגז. נציב את שתי הטמפרטורות הללו על אותו גרף, הנה טמפרטורת ההיתוך והנה טמפרטורת הרתיחה, ושואלים אותנו מה מצב הצבירה של ברזל בטמפרטורת החדר ב-25 מעלות. כל מה שמתחת לטמפרטורת ההיתוך הוא מוצק, זה הכל. נראה דוגמה נוספת, מה מצב הצבירה של חמצן, מצב צבירה של חמצן ב-0 מעלות. אנחנו יודעים שחמצן אינטואיטיבית הוא גזי, אבל בואו נראה עכשיו, טמפרטורת ההיתוך שלו זוכרים מנוזל לגז, כן? סליחה, ממוצק לנוזל, כן? מינוס 219 מעלות, ורתיחה מנוזל לגז, מינוס 183 מעלות. לא להתבלבל עם המינוס, לא להתבלבל עם המינוס, הנה ההיתוך ממוצק לנוזל, הנה הרתיחה, כן? מנוזל לגז, ושואלים אותנו על חמצן ב-0 מעלות. אין ספק שחמצן ב-0 מעלות הוא במצב צבירה גזי. אז אנחנו מסיימים כאן את המצגת שלנו בנושא של מצבי צבירה, ועוד מעט תמשיך הלאה.